היי, שלום, גאתי למדה. נכון. ילד נפל במערך הפנייה, נפל מאוטו בן שנתיים. הייתי צריך להיות במקום הזה ברגע הנכון, איך התגלגלו העניינים שאני אציל את הילד הזה. נסענו לאשדוד לקניות, אני חברה שלי ואמא שלה. הגענו לפה לצומת שמאחוריי, פתאום אני קולט שהאוטו האחרון שיוצא מהרמזור, דלת שלו נפתחה, לא מבין מה אף מהאוטו, כן? אבל פתאום אני רואה שזה ילד שהוא מתגלגל, ואז קם באמצע הכביש ומתחיל לצעוק. עכשיו אמרתי לו לעצור את האוטו, לא סגן לי לא ימינה, לא שמאלה, מהר פתח את הדלת האחורית, עכשיו באה תנועה מאחוריי וצפרה לי. יש ברוך הוא נתן לי כוח להמשיך לרוץ ולא להסתכל לימין או שמאלה, להתרכז בילד. בזמן הריצה אני גם קולט שבן אדם מצד ימין אליי מבוגר גם התחיל לרוץ לפניי, אבל באמצע הריצה הוא מעט ונפל. אחרי כמה שניות הוא קם, הוא צלה קצת, וגם הוא עשה מעשה באמת גבורה. רצתי לילד, הוא היה ניסר, בוכה באמצע הכביש, פשוט תפסתי, הרמתי אותו. הסתכלתי לו על הפנים, שאין לו איזה פצע חמור, ופשוט חיבקתי אותו וניסיתי להרגיע אותו. לקחתי אותו לאמא שלו, אמא שלו הייתה בהלם, היא אמרה לי תודה, וחזרתי לאוטו. היינו בשוק, אמרנו, מה, כאילו, איך זה פתאום קרה, איך ילד עף ככה מרכב. הגעתי לבית, אח שלי תייג אותי בסרטון, שזה עלה לפייסבוק, ואז גם אמא שלי אמרה לי כל הכבוד, אחים שלי, כל הדודים. ואז התקשרו אליי יום למחרת, הגעתי לאיזה 110 שיחות, מקבל פלאפון מאמא של הילד, היא אמרה לי תודה רבה, שלקחת את הסיכון. שאלתי אותה מה עם הילד, אמרה לי שהכל טוב איתו והוא בסדר. עכשיו כשאני מסתכל על זה, כן, אני יודע שרצתי ממש לצומת מסוכנת, וכאילו יש בה ארבעה כיוונים, יש הרבה תנועה, אבל... לפעמים צריך להיות בן אדם טוב ולא לחשוב על עצמך, לחשוב על האחר ולעזור לו.